חידון הדגלים הגדול ביותר של כל המדינות בעולם. בואו נראה כמה אתם מכירים. מוכנים? מתחילים! אנגליה, ארצות הברית, קנדה, שוודיה, סין, ארגנטינה, רוסיה, צרפת, ליכטנשטיין, אוקראינה, ישראל, ספרד, ברזיל, קניה, איטליה, יוון, יפן, צ'ילה, תימן, הודו, תאילנד, אוסטרליה, ניו זילנד, סינגפור, טנזניה, הולנד, קפריסין, דנמרק, מצרים, אתיופיה, אריתריאה, אסטוניה, שווייץ, רומניה, קטר, פולין, עיראק, טורקיה,
הונגריה. ג'מייקה. גיאורגיה. ברוני. אירלנד. פרו. צ'כיה. קובה. מרוקו. מקסיקו. נורווגיה. וייטנאם. גרמניה. בולגריה. איסלנד. אוסטריה. בלגיה. גואטמלה. הפיליפינים. ונצואלה. זימבבואה. חוף השנהב. לבנון. נפאל. סוריה. פרגוואי. קולומביה. רואנדה. טוניסיה. אוגנדה. איחוד האמירויות הערביות. בנגלדש. ברבדוס. גאנה. גמביה. דרום אפריקה. האיטי. האיים המלדיביים. הרפובליקה הדומיניקנית. הרפובליקה
הרפובליקה הדומיניקנית של קונגו. זמביה. טוגו. ירדן. לאוס. לוב. מאוריציוס. מדסקר. מונאקו. אורוגוואי. יהיה הבאמה. אל סלבדור. בוליביה. בחריין. גרנדה. קוריאה הדרומית. קוריאה הצפונית. קוסטה ריקה. פינלנד. פורטוגל. פנמה. סלובניה. סלובקיה. אוזבקיסטן. אזרבייג'אן. איי קוק. איי מרשל. איי סיישל. איי פיג'י. איי קומורו. איי שלמה. איראן. אלבניה. בלארוס. גניה. גניה ביסאו. גניה משבנית. דומיניקה. דומיניקה.
הונדורס. ניגריה. בוסניה והרצגובינה. לוקסמבורג. מונגוליה. סודן. דרום סודן. אינדונזיה. אלג'יריה. אקוודור. אפגניסטן. קריית הוותיקן. קרואטיה. פקיסטן. סרי לנקה. אומן. ניקרגואה. מלטה. מוזמביק. קווייט. סומליה. סנגל. ערב הסעודית. קזחסטן. קמבודיה. מקדוניה הצפונית. מולדובה. לטביה. פאוטן. קוסטה ריקה. ארמניה. אנגולה. אנדורה. ליטא. מונטנגרו. מיקרונזיה. סרביה. פפואה גינאה החדשה.
רפובליקת קונגו. קמרון. סן מרינו. מלאווי. מינמר, בורמה לשעבר. אנטיגואה וברבודה. בורקינה פאסו. בנין. גבון. הרפובליקה המרכז אפריקנית. טובלו. טורקמניסטן. טרינידד וטובגו. קף ורדה. ליבריה. מלזיה. נאורו. סמואה. פלאו. צ'אד. קירגיסטן. קירבטי. סורינאם. נמיביה. מזרח תימור. מלי. לסוטו. מאוריטניה. טונגה. ונואטו. אסואטיני. בוטסואנה. בורונדי. בליז. גיאנה. ג'יבוטי. טאג'יקיסטן. ניואה.
ניג'ר. סאו טומה או פרינסיפה? סיירה לאון. סן פינסנט והגרנדים. סנט לוסיה. סנט קיטס ונוויס. דגל פיראטים.